יותר מ-200 טילים שנורו במהלך החג הזה, כתבאמים לצפון ולמרכז. כן, אפשר להגיד על הכל על החג הזה, אבל שקט הוא לא היה. מאז כניסת החג שוגרו מעל 200 רקטות מלבנון לעבר ישראל. יישובים רבים בקו העימות, בגליל, במפרץ חיפה, אזור הכרמל וגם ברמת הגולן. 120 רקטות אתמול, מעל 85 רקטות היום, ואחר הצהריים שתי רקטות שוגרו מעזה לאשקלון. מטריד מאוד שהם הצליחו לעבור מרחק של 100 קילומטרים. בחיל האוויר פתחו בתחקיר של האירוע הזה. שמעו היטב את מטוסי הקרב באוויר במהלך כל החג. ולפני זמן קצר בצהל מודיעים על כך ששני לוחמי צהל נפצעו ביממה האחרונה באורח קשה.